בוקר טוב. בסוף השבוע שוחחתי עם נשיא רוסיה ולדימיר פוטין ועם מזכיר המדינה של ארצות הברית מייק פומפאו. אנחנו שוחחנו בענייני האזור, כמובן בהתמקדות בסוריה. אני חזרתי והבהרתי את העקרונות הבסיסיים שמנחים אותנו ביחס לסוריה. קודם כל שאיראן צריכה להסתלק מכל סוריה, ושנית שאנחנו נפעל וכבר פועלים נגד ניסיונות של התבססות צבאית של איראן ושלוחיה, גם בקרבת הגבול וגם בעומק סוריה. אנחנו נפעל נגד ההתבססות הזאת בכל מקום שהוא בסוריה. תודה רבה.